שלום, אני גיא טגליכט מהרשות לתחץ מאגף מדידה, ואני אראה לכם איך להפיק דוח תיק יישוב במערכת אילתן. אחרי שהתחברתם למערכת, החלון שיפתח יהיה היישומים על אפשרות התחץ. אם תלכו עם העכבר שמאלה, תראו את אפשרות נתוני רקע. כאשר נבחר נתוני רקע, יופיע לנו בין האפשרויות תיק יישוב. פה יהיה לנו אפשרות להקליד את העיר שמעניינת אותנו, לצורך העניין בוא נבחר את נתניה, אז אני יכול לבחור מתוך הרשימה, ואז אני אוכל להפיק את הדוח בעזרת הלחצן שנמצא בתחתית העמודה פה, שכתוב בו הפק דוח כאשר אני עומד עליו. בתוך הדוח אני אקבל את כל הנתונים שמסומנים כאן, בצורה של טבלאות וגרפים, ואני אקבל מפות שמייצגות לנו את התשתיות תחבורה ואת הפרויקטים התחבורתיים. בוא נראה איך זה נראה. אחרי שלחצתי על הפק דוח, מופיע הדוח במסך כאן. אני יכול להדפיס אותו, אני יכול לשמור אותו בתור PDF. בוא נתחיל לראות מה יש לנו בתוך הדוח. דבר ראשון, מופיע לנו מפה של תשתיות התחבורה והפרויקטים המתוכננים, נת"צים, נת"צים מתוכננים, נתיבים מהירים, שבילי אופניים, מסופים ומסופים מתוכננים ותחנות רכבת. אחרי המפה אנחנו נקבל נתוני למ"ס על שטח, אוכלוסייה, צפיפות וכדומה, כל מיני נתונים כלליים. אחר כך אנחנו מקבלים נתונים פיזיים שמבוססים על ניתוח של שכבות מפה. בנתונים האלה בעצם אנחנו רואים את סך הכל אורך הכביש לפי סוגים שונים שיש לנו ביישוב או בעיר שבחרנו, וכמה מתוך האורך הזה משמש את התחבורה הציבורית. את הטבלה הזאת אנחנו מקבלים גם בתצוגה של גרף עוגה, החלק החיצוני זה סך הכל הכבישים, בחלק הפנימי זה כבישים שמשמשים את התחבורה הציבורית, כאן אנחנו מקבלים את זה בצורה של אחוזים. אחר כך אנחנו מגיעים למדדי שירות. את מדדי השירות אנחנו מעדכנים אחת לחצי שנה. אנחנו מקבלים כאן את רמת הזמינות, התחרותיות, נגישות, אמינות וציון משוקלל ברמה של היישוב, ועם השוואה ליישובים מסדר גודל דומה. ההשוואה ליישובים מסדר גודל דומה נעשית על פי כמות האוכלוסייה. אם אנחנו מסתכלים אחר כך למטה, אנחנו רואים שאת הציונים האלה אנחנו מקבלים גם בתצוגה גרפית. מתחת למדדי השירות אנחנו מקבלים את נתוני המסלקה, נתוני התקוף, בעצם כמה נוסעים באמת נוסעים בתחבורה הציבורית בעיר או ביישוב. אנחנו מקבלים את הנתונים האלה מחולקים לפי קבוצת שעות, לפי שפל ו-C, בוקר, צהריים וערב ולילה, ובסך הכל. ושוב, יש לנו כאן השוואה ליישובים מסדר גודל דומה. אנחנו מקבלים את ההתפלגות של התיקופים גם בתצוגה גרפית. אחרי נתוני המסלקה, אנחנו מקבלים את נתוני הרישוי, שמראים לנו בעצם את המצב לפי מה שמוקצה לעיר. כמה תחנות אוטובוס יש, מה אורך הנת"צים הקיימים, איזה סוגים של אוטובוסים פועלים באזור, לפי עירוני, בין עירוני אזורי ופנימיים, אם הם מתחילים בעיר או רק מסתיימים בעיר, או אם הם חולפים בתוכה. גם את זה אנחנו מקבלים בתצוגה גרפית. אחר כך יש לנו עוד טבלה שמראה לנו את כמות הקווים ברמה של כל כיוון נסיעה, לפי תדירות ולפי השעה ביום. אחר כך אנחנו מקבלים גם את זה בתור טבלה. בסוף יש לנו סך הכל יציאות לפי תקופה ויום, וקילומטר מצטבר שכל סוג של אוטובוס עושה בתוך העיר או היישוב. לדוגמה, בנתניה, ביום ג' ממוצע, אוטובוסים מאספים עושים מעל 37,000 קילומטר. שוב, יש לנו גרף עוגה דומה, שמציג לנו את הכמות
קילומטרים ברמה השבועית וברמה של היומית באחוזים. אחר כך יש לנו טבלה נוספת שמציגה לנו את מפת נפחי התנועה של האוטובוסים בעיר בשעת צי בוקר. אפשר לראות כאן איזה אזורים יש בהם את צי התנועה של התחבורה הציבורית, ובאיזו אזורים יש לנו מעט תנועה של תחבורה ציבורית, או אין לנו בכלל. זהו, עד כאן להיום. תודה שצפיתם, מקווה שזה עזר.